מה קורה? אני כאן היום עם קים המושלמת שאתם בטוח כבר מכירים ואתם כבר מכירים את כל היכולות האיפור שלה, אבל היום היא הולכת לעשות לי מאוד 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 שמח בערוץ. למי שאולי לא עוקב ב-Behind the Backsheets, כן, צבעתי את השיער שלי לאפור, עוד לא יצא לי לשטוף אותו, כאילו זה, עשיתי את זה אתמול, אז הצבע עוד ישתנה טיפה, אז אם זה נראה לכם טיפה ירקרק או חלחל, זה הסיבה, אל תדאגו. קים הייתה ביוון עם כל המשפחה, יוון. לא, לא יוון, קים הייתה ביפן, בחופש הגדול עם המשפחה שלה, והם קנו מלא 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 ממתקים. אני קניתי. קים מטיילת המון בעולם, בוא נעשה מעכשיו כל מקום שקים מטיילת, היא צריכה לחזור עם מלא מלא מאכלים וממתקים, ונצלם סרטון כזה. אם אתם תאהבו את הסרטון, אז אם אהבתם את הסרטון, לא לשכוח לתת לו לייק כדי שנדע. זה הדבר הראשון, זה נראה כמו פטריות, זה קוראים לזה השיבויש דה ווידואה. גם זה לא באמת שקוראים לזה. האמת שהפנים מתים על פקג'ינג, האריזות. מתים על זה, הכל ארוז, הכל. שכבות, שכבות. שכבות, שכבות. עושים את העולם מרוב שכבות. איזה חמוד. איזה מאמינים עליהם. יכול להיות שצריך להסתדר בפק הזה, בצורה. צריך כמה בשביל. וואי, מה זה? יואו, זה מזכיר לי משהו. גם לי. יואו, העוגיה והשוקולד זה פשוט זבול. אני יודעת מה. תביא. נו. המקלות הזה מפריז. איזה מקלות בפריז? איך קוראים למקלות האלה, נו? אוסטין ממש רוצה אחד, נכון? נכון, אתה רוצה אחד? אתה לא תקבל. זה נראה לי ממש מפורסם שם, בגלל שראיתי את זה כאילו מלא, כאילו בכל סופר כזה. תגיד, יש דברים שלא ראיתי הרבה, אבל זה ראיתי מלא. וואי, יש משהו שאני מתה לטעום, אוקיי? קוראים לזה פוקי, ויש כמה טעמים, ואני מודה, זה בטעם סטרוברי, ותראי, זה לב. אוי, חמוד! הכל חמוד שם. תראי, אתם רואים? זה בצורת לב כזה. אז היה אחד בטעם לימון, וזה היה צבעוני כזה, וזה היה נראה מה זה טעים, ולא ראיתי את הסימן של הלימון בצד. אוי, לימון זה דוחה. ואז אני כזה טעמתי, ואני כזה, אומייגאד, מה זה? וזה היה הדבר הכי מזעזע. יש מישהו שאוהב בפלות, כאילו בטעם. בפלה לימון. בלימון. יש מישהו שאוהב את זה. אתם חייבים לרשום למטה, כי אם כבר 40 שנה מייצרים את זה, זה אומר שמישהו קונה את זה. והטענה שלי שזה רק בצבא. רק בצבא קונים את זה. וואי, יש לזה ריח של יוגורטות. אוי, אני שונאת את זה, יוגורטות. זה עוגיה. אה, זה טעים. החלטתי ברגע זה שזה לא טעים. כי ברגע שאת מפסיקה לאכול את זה, יש איזה טעם לוואי. לא הפסקתי דקה. קצת. רגע, את יודעת מה חשבתי? יש מצב שאני איתם דברים ממש מגעילים ואז נצטרך מים? יש מצב. אני אגיד בהזדמנות זו של סרטון טעימות, הייתי חייבת לשים משהו עמיד, ושמתי את הליקוויד ליפסטיק של אלין כהן קולקשן, קוראים לה גוון לורן. אני מקווה שאני אומרת את זה נכון, וזה גוון שלא החמיא לי בכלל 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 כשהשיער שלי היה בבלונד הקודם שלו, כי זה היה מין שיער, כאילו היה קצת ג'ינג' בפיגמנט, ויש בזה הרבה כתום צהוב כזה, שלא בהכרח התאים לי, ואני חושבת שעכשיו עם האפור זה הרבה יותר מתאים לי, מה את חושבת? ממש יפה, באתי לומר לך. נכון? כן. יש בזה קצת זהב כזה? כן, זה קצת צהוב כאילו הגוון, אז כאילו זה לא החמיא לי לפני זה בכלל, אבל עכשיו אני מרוצה. זה, אומייגאד, איך אני מתרגשת לזה, אומייגאד, אומייגאד. אוקיי, יש לנו פה מלא קיטקטים. מה זה, תפוח? תפוח, טעם מלון, תות, ווסאבי! אומייגאד, אני מתה את הווסאבי. אני באמת, בגלל זה הבאתי מים, אני מתה מפחד, תקשיבי, אני מתה עם זה. יו יו, ווסאבי, ווסאבי. הכל פה סגור כאילו, עם הרמטי. ארבע. מה? איכס! אין בזה ווסאבי. חריף לך? זה לא מגיע לך? כשאתה מפסיק לאכול זה מגיע לך. לא מגיע עליי כלום. חריף לך? בואנה, אתם צוחקים עליי שאני אשכנזיה, אני לא מרגישה חריף. זה כמו טעם לימון בפנים. אכלנו את אותו דבר. הדבר היחיד שקצת מזכיר לי כאן ווסאבי, נכון יש את ה... יש את הגרגירים הירוקים האלה שכאילו, שקונים בקיוסק, שזה כאילו כדורי ווסאבי כאלה, נכון? אני רוצה גם לא. שזה כאילו נראה לי אפונה עם ציפוי הווסאבי או משהו, כאילו חטיפים כאלה.
כאילו קצת טעם אפטר טייסט של זה, אבל חוץ מזה אני אין פה לסגור לווסאבי. מה? זה לא שזה חריף. אתה אוכל את זה? יש לזה טעם של שוקולד וניל? פתאום זה בא אליך כזה, לא משהו חריף, אבל כזה פצפוצים. אני לא יודעת מה בא אלייך. כמו ווסאבי כזה? היה לי טעים, בכל זאת. כן, כן, זה טעים אבל. זה כזה מאמי. צ'ינצ'ו אפל. צ'ינצ'ו אפל. אה, אולי ככה אומרים תפוח ביפנית? צ'ינצ'ו. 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 שלוש עבר. נו. נכון, מכירים את זה שאתם אוכלים שוקולד ביום הולדת ואז אתם שותים מיץ תפוחים? בול! זה הטעם! בול! בול! בולקים! אני אוכלת שוקולד ויש קצת טעם של מיץ תפוחים, כאילו שתיתי מיץ תפוחים. זה פשוט נורא. זה נורא. נקסט! למה אני מסיים את זה? מה עם המלון? המלון! קיט קאט מלון! מלון? ברו! קיט קאט מלון. וואו! אומייגאד, זה מלא בציינית וחומר מאכל. מעולה. דקה, אני צריכה לעשות להם לילצים. הנה, תראו איזה צבע, איזה צבע. וואו, איזה פיגמנט. איבדנו אור שהשמש תחזור רגע. ככה זה שמצלמים בלי תיאור. יש איזה ריח של מלון. ממש אבל, ממש. שלוש, ארבע, ו... זה לא שוקולד פשוט. זה לא קיטקאט. כאילו זה רק הבאפל כמו קיטקאט. עכשיו אני מבינה. מה טעים? זה טעים. טעים. זה נראה כמו מרינג, ויש כזה פירות יער, ואני באופן אישי לא ממש אוהבת מרינג, אז בוא נראה. אני באמת לא יודעת מה חשבתי לעצמי כשקניתי את זה. לא יודעת. זה ורוד, זה חמוד. בדיוק. אומייגאד, לא בא לי לפתור את זה. לא. לא בא לי. אבל חייבים. טוב. יאללה, לחיים. זה דוחה ברמות, וזה מזכיר לי בול, בול משהו מהילדות שלי מקנדה. איזשהו קורנפלקס. אני רוצה לקחת את זה דקה. איזשהו קורנפלקס. מזל, זה היה ריק. אומייגאד. אומייגאד, אני יודעת מה זה מזכיר לי. אני יודעת בדיוק מה זה מזכיר לי. פרוט לופס. פרוט לופס. את יודעת מה זה פרוט לופס? שזה עיגולים כאילו צבעונים עם חלב, דגנים. זה בדיוק זה, זה בול, זה בול, זה בול. אין לי שמץ של מושג מה אני קניתי. אין לי כאילו מושג. אני פשוט ראיתי את זה וראיתי המבורגרים, ואני כזה, you know what? אז יש כאן שתי אופציות, או שזה כאילו גומי. מה שחשבתי, אבל אני חושבת שזה שוקולד. אומייגאד. אומייגאד. וואו, בינתיים. אני לא מבינה את הטעם. זה נראה כמו איזה סוכריות קופצות או משהו בסגנון, לא? על סוכריה. סוכריה. אה, זה טופי. טופי בטעם ברד. זה טופי, אנחנו איבדנו עוד פעם את האור. זה בסה, לא נורא. לא, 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 תחזיר לעצמך את הגשר, שימי תיכול בפה. טעם לוואי. לא טעים. יש איזה טעם של מסטיק שכבר לאסת. אתם יודעים מה זה ABC? Already been chewed. מה? זה מה? זה קיטקאט וטעמתות. כן. אוקיי, אני מניחה שזה הולך להיות בול כמו המלון, שהבחוץ שלו ורוד, והבפנים שלו לא באמת שוקולד. מהמם. יש לי טעם יותר שונה ממה שטעמתי. אני לא מתה על זה. לא, היא לא בא לי לטעום את זה. זה מרשמלו שיש בפנים ג'לי של תות. לא, תודה. כמו מה שטעמנו עם התות. זה שונה. אוקיי, זה נראה לי המקור, וזה נראה לי חיפוי. הוא היה עם ציפוי כמו יוגורטית כזה. איך זה? יש לי איזה ריח של סויה. איך זה? את מה זה דרמטית? איו. איו, זה מגעיל. אז יש פה משהו שזה נראה כמו שוב שוקולד עם תות. אני מבינה שהשילוב של שוקולד ותות ביפן מאוד חזק. אני גם יודעת בגלל שבפריחת הדובדבנים נראה לי. גלבו, גלבו. אז כאילו יש מלא דברים עם תות. לא יודעת, אתם אוהבים את הפרי הזה. מה זה פריחת הדובדבנים? I don't know. No. Oh my gosh. ביפן, כאילו התקופה הכי מוכרת ביפן זה פריחת הדובדבנים. אה, אוקיי, חשבתי שזה כאילו רשת חנויות, לא הבנתי. אוקיי, אז זה נראה ככה, נראה לי ממולא בשוקולד. או, דניאל, יאה. מה את אומרת? זה בסדר, לא יותר. זה ממש מסקרן אותי, זה נראה כמו איזשהו גומי בטעם ענבים. רובוטים. אנחנו מצלמים סרטון שאנחנו תואמים ממתקים יפנים.
אוי, זה מגניב, תראו, זה מגיע כמו מגש כזה, איזשהו דמות כזה, כמו שהיפנים אוהבים, כאילו משהו אנימה כזה. זה גם יש לך את זה בסקית, טוקיו סייטסינג. עשיתם את זה? כן, קיבלנו את זה, כן? עשיתם את האוטובוס, איזה תיירים יצאתם. מה מצחיק אתכם? מצחיק אותם. אלה. אומרת, יש איזה ריח? של מיץ, אומייגאד. אני מתה על זה. אומייגאד, אני יודעת שמה את הולכת לומר. נו. כי את קנדית הזאת, בטח מכירה את זה. נו. פנטה בטעם ענבים. אומייגאד! קניתי עוד. אוי, זה כזה טעים. גניב גם. יש איזה מרקם נורא כיף. נכון. אומייגאד, אנחנו נראות מה זה שמנות עם כל האריזות שהמתקים מסביבנו. זה מעולה. אתם נוסעים ליפן, תקנו את זה. מה נעשה עם השניים שנשארו? זה חמוד. זה דובי. זה מה זה חמוד. את שמה לב שהכל כתוב לוטי? נראה לי זה החברה. כמו שאצלנו יש אליט. צריך לשאול את עיר הצ'אן. עיר הצ'אן, אם את צופה בנו עכשיו, את חייבת להגיד לנו. את האמת, שאת זה, אני ראיתי שהיא קנתה את זה בטעם טוט. אוקיי. ואז ראיתי את זה, ואז זה היה לי מוכר. אז הבנתי שזה כאילו, שהיא טעמה את זה בטעם טוט. הבנתי. אז עיר הצ'אן, שתדעי שאני מאוד אוהבת את הפטריות. בפעם הבאה שאת באה לבקר בארץ, אם את מוזמנת צריך מה להביא, לאשלי. זה לא פנדה, זה קואלה. קואלה, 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 קואלה. אוקיי, יאללה. כמו עוגה בפנים. כמו סופלה. אתם יודעים שקואלה? למה אני כל כך מרגישה מחוברת לחיה הזאת? כי כל פעם בכיתה, כשהייתי כאילו קטנה יותר, היום הוא כזה, תגיד את השם שלך ושם של חיה ושם של חיה בעוד שלך. החיה היחידה שיכלתי לחשוב עליה זאת קואלה. אז בגלל זה אני מרגישה כאילו, attached to it. או, קים קואלה. יום, יצאתי הכי סתומה, רציתי להגיד כלב. זה היה מעולה, איפה הפטריות? אכל איזה פטריה. זה לא נשמע טוב. אתה זוכה באיזה ממתק הכי טעים מיפן, זה בהחלט. שווינג שווה, שווודו, וואווווווווווווווו, וואווווווווווווווווו, הפטריה הטעימה. אוהבים פטריות? אני יודעת מה זה מזכיר לי, מילקה. יש מילקה שזה עוגיה ושוקולד פשוט, לא צ'וקולד צ'יפס, כאילו עוגיה ושוקולד וזה מעל, נכון? יש כזה של מילקה? לא, זה עוגיה מצופה בשוקולד, נכון? בצורה של פרה, נכון? זה זה. טוב, אז תודה רבה לקים שהייתה. אז תודה רבה לקים שהביאה לנו את כל הממתקים הטעימים האלה לערוץ היום. ואם הייתם רוצים לראות אותנו עושים עוד סרטונים ויש לכם רעיונות, לא לשכוח לרשום לנו את הרעיונות. ואם יש לכם עוד רעיונות לסרטונים שהייתם רוצים לראות אותנו מצלמות ביחד, כי אני בטוחה שיש לכם מלא רעיונות, אל תשכחו לרשום לנו אותנו למטה בתגובות. אם עוד לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן, וללחוץ על הפעמון. את יודעת ששמתי לב שלמני MUA לא לחצתי על הפעמון, ואמרתי לעצמי, איך זה שהוא לא העלה סרטון על הזמן? ואז הבנתי שפשוט לא לחצתי על הפעמון. אז לחצתי על הפעמון, אז תלחצו כאן על הפעמון. שיהיה לכולם אחלה יום, ניפגש בסרטון הבא. ביי!